כמה פעמים ביום אתם עושים את אותה הפעולה במערכת? מקלידים את אותו הדבר, עוברים בין מסך למסך, מפיקים דוח, רושמים פקודות יומן, מקלידים חשבוניות, מוציאים חיובים ללקוחות, פעולות מכניות שאין בהן שום דבר שמחייב חשיבה. נשמע מוכר? מערכת פריוריטי היא חזקה, אבל היא לא נבנתה לעידן ה-AI, והצוות שלכם משלם את המחיר, שעות על משימות שגרתיות, במקום לעסוק בדברים החשובים באמת. מגיע מייל, פעולה במערכת, ריפליי. ככה כל היום. מה אם יכולת לשנות את הסטטוס קוו? תכירו את הסוכן של דוקפלו לפריוריטי. מדברים איתו בשפה חופשית, והוא מבצע. זמין לכם בתוך הכלים האהובים עליכם. ChatGPT, Claude, Copilot. הוא קולט חשבונית ספק מ-PDF, מאמת מול הזמנת הרכש, ושולח לאישור. לבד. מתאם תשלומים, סוגר חשבוניות פתוחות, מקים ספקים ועובדים חדשים, ורודף אחרי הלקוחות שעוד לא שילמו, בלי שתבקשו פעמיים. בלי אפיון, בלי פרויקט AI יקר, בתוך הכלים שאתם כבר אוהבים. דמיינו צוות שמפסיק להקליד ומתחיל לחשוב. זה לא עתיד רחוק. זה כבר עובד אצל חברות כמוכם. תפסיקו לבזבז זמן על מסכים. תנו לסוכן של דוקפלו לעשות את זה בשבילכם. קביעו הדגמה היום.